מצוין. טוב, אז נעים מאוד. אני אכיר, אני המנכ״ל ואחד השותפים בקוקו-אב. ומה שאני בעצם רוצה לדבר עליו זה מה שנקרא virtual humans, ואיך הדבר הזה שנקרא virtual humans וספציפית virtual teachers יכול להיות רלוונטי לעולמות החינוך. virtual humans אני אגיד למי שלא מכיר, כי זה קונספט שהוא יחסית חדש, זה בעצם תחום שבו לוקחים מנוע שיחה נורא מתקדם, שעד היום שימש בעיקר לצ'טבוטים, בעולמות קצת אחרים, מלבישים עליו מנוע אנימציה נורא מתקדם, ואת התוצאה הזאת, שזה איזשהו ממשק שיחתי שאפשר לדבר איתו, וגם יש לו ייצוג ויזואלי, לזה אנחנו קוראים בעצם virtual human. אני חושב שהדרך אולי הכי טובה, להבין מה הדבר הזה אומר, זה בעצם לראות איזשהו סרטון קצר, אז בואו נתחיל. אני מקווה שאתם יכולים לשמוע גם את הסאונד. Welcome to your project showcase. My name is Preston. So what's your first name, please? Eden. Just to make sure. Is your first name Eden? Yes. Now, what's your last name? Gil. I'm just verifying. Is your last name Gil? Yes, correct. Nice to meet you, Eden Gil. Now, what was the title you gave your project? It was The Life of the Yellowstone Park Wolves. Interesting. Can you elaborate what was it about? Yes, it was about the lives of the wolves in the park and how they are affected from the drastic climate change nowadays. Biology is one of the most interesting topics I can think about. Why did you choose it? Because I'm really fascinated by wolves, and I thought it would be nice to understand how the extreme weather in that specific park affects the animals. Do you feel that your initial question was answered in a manner that satisfied you? Yes and no, because I got the answers I was looking for, but it was very saddening to see and to understand how the animals are affected from the weather change. That's great. Sounds like a successful project in my book. Now, what was your biggest challenge during the project? My biggest challenge was the research because of the restrictions during a COVID year. Wow. And what was the key to overcoming it? Well, basically I did all my research online, so I scheduled meetings with the park rangers and some weather specialists about the area in Zoom, and yeah, I did all the research online. That's nice. Okay, טוב, אז מה בעצם ראינו פה? זו הייתה שיחת זום בין שני משתתפים. אני מקווה שכולכם הצלחתם לזהות שהמשתתף הימני הוא לא היה אמיתי, המשתתף השמאלי היה עדן, אמיתי לגמרי, הוא עובד בקוקו-אב. עכשיו, מה שבעצם הדמו הזה מראה, זה בעצם את היכולת של virtual human, של פרסטון במקרה הזה, לשמש ככלי שעוזר לסטודנטים להתאמן לקראת הצגת פרויקטים. בוא נניח שסטודנט מכין איזשהו פרויקט וצריך להציג לפני ועדה של מרצים או של מורים, ואנחנו רוצים לתת לו את היכולת להתאמן לפני על ההצגה, אז פרסטון עושה בדיוק את זה, הוא שואל אותו שאלות מנחות, מעודד אותו לספר על הפרויקט, וכמובן שהוא מתייחס גם לקונטקסט, זאת אומרת, לקונטנט, זאת אומרת, לתוכן שנאמר תוך כדי השיחה. וזה כמובן, פרסטון הוא רק דוגמה אחת. באופן כללי, קוקו-אב, היא פלטפורמה שמה שהיא עושה, היא מאפשרת לכל אחד לייצר virtual humans כמו פרסטון, ממש בקלות, לא צריך לדעת לתכנת, לא צריך לדעת לעצב שיחה, שזה תחום שהוא יחסית מורכב, אפשר לעשות, לייצר אנשים וירטואליים כמו פרסטון, רק באמצעות הפלטפורמה, וכל מה שנדרש לזה זה רק תוכן. בעצם צריך שיהיה איזשהו תוכן או סיפור שאותו רוצים לספר דרך virtual human. כמו שאמרתי קודם, בסופו של דבר מה שאנחנו רואים פה זה מנוע שיחה נורא מתקדם, שעד היום שימש בעיקר לעולמות של צ'טבוטים פרימיומים, ובעצם עליו מולבש מנוע אנימציה
שיודע לשלוט על האבטר בהתאם למה שנאמר, וזה נורא חשוב, ראיתם, פרסטון יכול ברמה מסוימת גם באמצעות הבעות פנים, להביע רגשות, זה חייב להיות קשור לתוכן, הוא לא יכול להגיד דברים והפנים יזוזו בצורה אחרת לגמרי, זה מרגיש נורא לא אנושי. דבר נוסף שאנחנו... כן. אפשר לשאול שאלות באמצע או שאתה מעדיף בסוף? מבחינתי עדיף באמצע, זה יותר טוב. אוקיי, אז שאלו כאן בצ'אט אם הוא מבין מה שנאמר או שזה שאלות מוכנות וצפויות כמו התשובות, זאת אומרת, יש איזה תרחיש של שיחה מובנה או איך זה עובד באמת המנוע? זו שאלה מעולה, כי זה בדיוק הנקודה הבאה שלי. בסופו של דבר בוט או וירטואל יומן בנוי משלוש שכבות, וזה מה שמייחד אותו מצ'טבוטים קיימים, נקרא לזה. צ'טבוטים קיימים שהם בעולמות הטקסט, לדוגמה, או ממשקים שיחתיים, כולנו מכירים את המגבלות שלהם. אתם מגיעים לאיזשהו אתר, קופץ לכם צ'טבוט מלמטה, אתם שואלים אותו איך קוראים לך, הוא אומר לך, בוא, חכה, אני אעביר אותך לנציג. אתם שואלים אותו משהו, הוא לא ממש יודע. פה בסופו של דבר, המנוע השיחה שאנחנו מספקים מאפשר לייצר שיחות קצת יותר עמוקות. עכשיו, שיחות, מה זה אומר לייצר שיחה יותר עמוקה? זה אומר שהמשתמש קודם כל יכול להחליט מה virtual human, כמו פרסטון יגיד, ואחרי זה אפשר גם לקבוע איך הוא ינווט את השיחה בהתאם לאינפוטים השונים. זה לא אומר שצריך לדעת את כל האינפוטים מראש, זה אומר שפחות או יותר צריך לדעת קונספטים מסוימים מראש, כי יש הרבה מאוד דרכים להגיד דברים מסוימים, ובעיקר אם מייצרים משהו כמו פרסטון להצגה של פרויקטים, אי אפשר באמת לצפות את כל האינפוטים האפשריים ממשתמש, יש יותר מדי כאלה. אז מה שאנחנו כן מאפשרים באמצעות הפלטפורמה שלנו, זה לייצר קונספטים מסוימים שאליהם רוצים להגיב, למשל, אם הוא מדבר על פרויקט בתחום הביולוגיה, כמו אז פרסטון הגיב, ביולוגיה זה אחד הנושאים הכי מעניינים שיש. זה, פשוט הוא יודע לקשר, להגיד, אוקיי, הוא דיבר על נושאים מסוימים כאלה, אני יודע שזה שייך לתחום הביולוגיה. זה בעצם הרעיון. אבל עוד משהו שאנחנו נותנים, כי אנחנו מבינים שזה לא מספיק, וזה בעצם השכבה השנייה שאנחנו נותנים, זה בעצם שכבה של מה שאנחנו קוראים לו domain knowledge, או knowledge באופן כללי. כי הרבה פעמים משתמשים לא אוהבים לשתף פעולה במהלך השיחה. קצת דמיינו שיחה בין שני אנשים, בן אדם אחד מדבר, והבן אדם השני יכול פתאום לשאול שאלה, שהיא קשורה אולי לקונטקסט, אבל היא לא ממש לפי איזשהו סקריפט מסוים. ובדיוק במקרים האלה אנחנו יודעים בעצם לנווט לשכבה השנייה, שמכילה מין שאלות כלליות יותר. שאלה למשל אפשרית היא, מתי המבחן בקורס, בקונטקסט של פרסטון? וזה קורה, זאת אומרת, זה קורה כל הזמן. זאת אומרת, פרסטון מבקש לנו להציג פרויקט, אבל התלמיד מעניין אותו רגע, מתי המבחן בקורס, מתי יש עוד קבלה, ומי הולך לתת לי ציון? או המרצה. והשכבה השלישית, כי אנחנו מבינים שגם השכבה השנייה לא מספיקה, היא מין שכבה של small talk או chit-chat. וזה דבר חשוב, כי אם רוצים באמת לייצר איזושהי תחושה של אינטליגנציה, חייבים שבו תהיה מסוגל לדבר תחת איזושהי פרסונה עם אישיות מסוימת, כמעט על כל דבר. כי שוב, אנשים נוטים לצאת מהסקריפט, אנשים נוטים פתאום לשאול אותו רגע, מה דעתך על הברקזיט, מה מזג האוויר היום, ומה אתה חושב על המלחמה באוקראינה. וכי זה מה שמצפים, אם שמים להם משהו שהוא נראה כמו בן אדם, הם מנסים לדבר איתו על כל מיני דברים. וזו בדיוק השכבה השלישית, אנחנו נוטים גם את האפשרות לשלוט על האישיות של ה-Virtual Human, ולתת לו את האפשרות לענות גם על שאלות כאלה כשהן מגיעות. ככה שכל הזמן השיחה מתנהלת, בין שלוש שכבות, בין השכבה הראשונה שבעצם מנסה כל הזמן אולי להשיג את המטרה הכללית, שהיא לעזור לתלמיד להתאמן על הצגת הפרויקט, השכבה השנייה שמסוגלת לענות על שאלות בדומיין, והשכבה השלישית שמסוגלת לענות על שאלות כלליות. עוד שאלות? הנקודה הזאת היא קצת מורכבת, אני יודע. אני רוצה לומר משהו, אני חושב ש... אני חושב שזה... אתם פה רעיון מקסים, והוא בעיניי אפשר לקחת אותו בכלל ללמד תלמידים לדבר באנגלית. מה הכי פשוטה, כאילו, אני הייתי רוצה שמישהו יתקשר אליי כל בוקר בזמן שאני באוטו, באמת, והנהל איתי שיחה, עכשיו אפשר לעשות דברים כאלה, אני חושב עולים לא מעט כסף, כן? ובמערכת שלכם, לכאורה אפשר, תחשוב על זה רגע,
אני יכול להגדיר שעה, אני רוצה שמישהו יתקשר אליי, אני מדבר על הברקזיט. מחר אני מדבר על המלחמה באוקראינה. כל, רובנו, יש לנו אנגלית סבירה, רק אנחנו, אין לנו ביטחון עצמי, בלי שאין לנו ביטחון עצמי לדבר. ככל שהוא ידבר יותר, יהיה לו יותר ביטחון עצמי לדבר. פשוט, ויש לכם את הכלי כבר ביד. מה שנקרא, אתה מתפרץ לדלת פתוחה, כי זה אחד היש קיסים הכי נפוצים, אני תכף אני אסביר קצת, אני אראה קצת, או אספר קצת יותר את זה. אגב, במסגרת האנגלית, מה שמל"ג מקדמת, מסגרת האנגלית למטרות אקדמיות, שזה חלק מהבינלאומיות, אז אפשר לשלב את זה דווקא מנשה בקורסים באנגלית, כשהאנגלית מדוברת, זה כלי יהיה מאוד יעיל גם למרצים באנגלית. לגמרי. אני אוסיף פה רק שתי נקודות לגבי המוצר. אחד הרעיונות זה בעצם מה שנקרא אומני צ'אנל, היכולת לתמוך במספר צ'אנלים של תקשורת. מנשה פה הזכיר למשל טלפון, אז הרעיון הוא שאתה בונה את הווירטואל יומן פעם אחת, והוא זמין לשיחות וידאו, זום, גוגל מיט, פייסטיים, מוטמע בתוך המודל כפאנל וידאו, אבל כמובן שאפשר גם להתקשר אליו. אפשר גם שהוא יתקשר אליך, הוא זמין גם בוואטסאפ, טלגרם, כאילו, זאת אומרת, הוא זמין בכל הצ'אנלים האפשריים, וזה דבר די חשוב. והנקודה האחרונה היא, בסוף אנחנו גם פלטפורמה, אנחנו פלטפורמה פתוחה, זאת אומרת שאנחנו יודעים לשלוף מידע ממקורות או מאינטרפייסים חיצוניים, וגם יודעים לעדכן אינטרפייסים, לדוגמה, אם בסוף הפעילות רוצים לעדכן את הציון, במודל, למשל, אז זה אפשרי, זאת אומרת, בסוף הפרסטו מתן איזשהו ציון ושם את זה במודל למרצה. אוקיי, אז עכשיו, מה ה-use case'ים? ה-use case הראשון באמת English learning, כי אנחנו, זה משהו שאנחנו רואים יותר ויותר בעיקר בישראל, אבל כלים שיחתיים כאלה הם נהדרים כדי לתרגל שפות זרות. אנגלית כשפה שנייה, משהו שקורה בישראל מן הסתם, אז הכלי הזה מאוד נפוץ היום. למה? כי זה באמת מתרגל את הסקיל שהכי קשה לתרגל, והוא הדיבור. בישראל אנחנו יודעים ללמד תלמידים לקרוא, יודעים ללמד אותם לכתוב, זה קצת קל כי הם מסוגלים לעשות את זה עם עצמם, קל גם להעביר את זה בקבוצות אולי יותר, קשה מאוד ללמד אותם לדבר. יש פחד במה כזה, ואם תבקש מתלמיד לדבר לפני כל הכיתה, או מסטודנט לדבר לפני כל הכיתה, זה מצב לא נעים להרבה תלמידים, וכלי כזה שזמין 24/7 כל הזמן, ובאמת יכול לעודד אותם לדבר על כל נושא, זה משהו מאוד מאוד שימושי, ואנחנו רואים את זה, זאת אומרת, תכף תראו את רשימת הלקוחות, ואיך הם משתמשים, אז זה משהו שחוזר על עצמו כל הזמן, אז החל מבאמת תרגול של verbal skill, ועד תרגול של grammar באמצעות כל מיני quizzes של fill in the blank, להשלים את המילה החסרה, ותרגולים של הגייה באופן כללי. הבוט יכול להגריל משפט, להגיד לך, אוקיי, עכשיו תגיד את המשפט הזה, אתה אומר אותו, הבוט אומר לך, אוקיי, זה מה ששמעתי. אם זה לא בדיוק מה שהוא ביקש לך להגיד, אולי אתה לא הוגה את זה, נכון. זאת אומרת, כל התרגולים האלה קיימים. בנוסף לזה, כל הנושא של חידונים, בחנים ומבחנים, בעיקר בעל פה. היום מבחנים בעל פה הם נעשים באמצעות איזשהו בוחן שמקשיב לתלמיד, אחרי זה מתמלל ובסוף אולי נותן ציון. כל השלב הזה או כל החלק הזה הוא יחסית מסורבל ומיותר, בטח אם יש איזשהו וירטואל יומן שמסוגל להקשיב לתלמיד, לשאול אותו את השאלות, לתמלל את השיחה בזמן אמת ובסוף גם לתת ציון. במידה ורוצים, ומעבר לזה זה גם יכולה להיות פעילות שהיא יותר כיפית, במקום לתת לתלמידים איזשהו דף עבודה או לשלוח להם איזשהו דף עבודה דיגיטלי, היכולת לשלוח להם איזשהו virtual human שילמד אותם על נושא מסוים ואחרי זה יעשה להם חידון קצר, משהו שהוא קצת יותר כיפי ומעניין. ללוות מוקים זה בעצם קורסים אונלייניים, אחת הבעיות הכי גדולות בקורסים אונליינים זה האחוז, ה-completion rate, זאת אומרת, האחוז האנשים שמסיימים, הוא נורא נורא נמוך. אנשים מתחילים ומתייאשים באמצע נורא מהר, והסיבה שאנשים מתייאשים זה בעצם כי אין להם תמיכה במהלך הקורס. אם יש להם שאלה, הם לא יודעים למי לפנות, ואם יש איזשהו רצון שמישהו יראה איך עושים משהו, איך פותרים משהו,
אז אין זמינות עד שהמרצה יכול לענות, ולייצר וירטואל יומן שמלווה קורסים, זה גם משהו שאנחנו רואים קורה, ושוב, אנחנו מאמינים שזה משפר את אחוזי ההשלמה, זה משהו שאנחנו עכשיו בכלל זה רוצים להוכיח בצורה קצת יותר מדעית, ובסוף, הכלי הזה, זה עוד use case שאנחנו רואים, סביב computational thinking, שהוא קצת צדדי, אבל בסוף, עצם זה, יש בתי ספר בעיקר, וגם אוניברסיטאות, שנותנים לתלמידים או לסטודנטים את היכולת פשוט לבנות virtual humans או בוטים בעצמם. וזה מעניין, זה חושף אותם קצת לעולמות של AI, ובכלל לעולמות של עיצוב שיחה, וזה מה, זה תרגיל שהוא מעניין בלוגיקה. גם שימושים כאלה אנחנו רואים. שאלות? מיקי אליאל שאל בצ'אט אם זה רק באנגלית. השפה המרכזית שבה אנחנו עובדים היום זה באמת אנגלית, אבל לא, זאת אומרת, אנחנו תומכים בעוד שפות, בפורטוגזית, ספרדית, צרפתית, זאת אומרת, כל השפות הנפוצות יותר. אז יש לנו תמיכה מלאה גם בעולמות הוידאו, גם בעולמות הוויס. עברית ספציפית, אני מניח שאולי לשם מכוונים, עברית ספציפית היום נתמכת רק בטקסט, אנחנו עובדים עכשיו על להוסיף לזה תמיכה בוידאו. הסיבה שעד היום לא היה זה שעברית היא שפה מורכבת, זאת אומרת, צריך הרבה מאוד מידע כדי להגיע למצב שאתה יכול לשלוט על הפנים של האבטר, שיזוזו בהתאם למה שנאמר, ועברית שפה שפחות נחקרת, פחות קיים מידע כזה, אז ייצרנו, ואני מקווה שאנחנו נעלה עם השפה העברית בקור. טוב. עוד מה שאני רוצה לציין, זה אולי באמת את העקרונות הפדגוגיים שהדבר הזה תומך בהם, כי יש הרבה מאוד SEL, אני מניח שכולכם, מתחום החינוך, כולכם מכירים את, את הרעיונות האלה. ואנחנו בעצם אומרים ש virtual human כזה, הוא משהו שיכול מאוד לעזור. בעולמות של SEL למשל, אז כמובן שהיכולת הזאת לראות דמות היא משהו שלתלמיד הרבה יותר קל להתחבר אליו. מעבר לזה, היכולת לפתח סוג של קשר מול virtual human כזה, שגם ברמה מסוימת מביע רגשות, בעיקר אם מבינים את זה נכון, משהו הרבה יותר קל. ובסוף גם ה-virtual human הזה נותן איזשהו פידבק מיידי, יכולת להגיד מה נכון, מה לא נכון, ככה שהתלמיד גם כל הזמן מנטר ויכול לנטר ולהבין איפה הוא עומד ביחס למטלה של דברים שהם מאוד חשובים. כמובן שהבוטים האלה זמינים 24/7 מכל מקום ועל כל מכשיר, מה שאומר שזה תומך מאוד במובייל לרנינג, ובסוף יש גם אפשרות לייצר התאמה ברמת הפלואו, להתאים אותו לתלמיד עצמו, אם זה על פי מה שנאמר או אם זה על פי המאפיינים של התלמיד. זאת אומרת, השאלות הראשונות יכולות להיות שאלות כלליות של סוג של בודקות את הרמה, ואחרי זה שאלות ההמשך יכולות להיות שאלות שמותאמות לרמה של התלמיד. כמובן שגם אפשר פשוט מראש להגיד, אוקיי, תלמיד הזה הוא ברמה מסוימת, ולכן אנחנו מציגים שאלות מסוימות. ברשימת לקוחות שלנו, נקרא לזה היום, וקצת איך הם משתמשים לזה, זו רשימה קצת חלקית, אבל אז קודם כל יש לנו את אוניברסיטת אינדיאנה בארצות הברית, ששם הם עושים כמה דברים, גם הם מספקים את הפלטפורמה לתלמידים שלהם בקורסים של AI, אנחנו חלק מהסילבוס הרשמי שלהם, זאת כמו שאמרנו קצת לעולמות של computational thinking, אבל מעבר לזה יש להם מערכת שלמה שמלווה את התלמידים בבחירת קריירה. והם בונים בעצם סוג של virtual human שגם יודע להמליץ לתלמידים על פי המאפיינים שלהם מה המסלול קריירה הנכון להם, וגם בשלב הבא זה אמור לעזור בעולמות של סימולציות ברעיונות עבודה, שזה דוגמה אחת למשהו שאפשר לעשות. עם משרד החינוך אנחנו מתחילים פיילוט בכיתות, בתקווה בשנת הלימודים הקרובה, סביב כל הנושא של למידת אנגלית באמת, שיפור היכולות הוורבליות, אז זה משהו שאמור להתחיל ממש בקרוב. עם מספר אוניברסיטאות ומכללות בישראל, שאני חושב שאתם יכולים לראות פה, אז יש לנו באמת עם היחידות להוראת אנגלית שלהם, כשפה שנייה, אז שם משתמשים גם ב-Virtual Humans כדי לתרגל יכולות דיבור, לתרגל יכולות פרזנטציה,
כמעט כל הפעילות שאפשר לחשוב עליה בלמידת אנגלית, אז זה מתורגל פה. ודוגמה יפה שהיא קצת שונה, זה בעצם רג'י, שזה שיתוף פעולה שלנו עם יזמת פקיסטנית, שבעצם רצתה לבנות virtual human שמסביר לנשים על חינוך מיני לנשים, נקרא לזה, על נושאים של נשים. בפקיסטן קצת טבו, לא, אלה נושאים שלא מדברים עליהם, והיכולת להעביר את זה, לתווך את זה באמצעות virtual human, זה היה משהו שהוא מאוד ייחודי ומאוד מועיל באזורים האלה. זה גם דוגמה למין בוט חינוכי שעושה קצת דברים אחרים. וזהו, דיברתי הרבה, אז אני אעצור פה, ואם יש לכם שאלות, אשמח לענות. ראיסה שאלה אם אפשר להשתמש בזה לסימולציה, ממה שאני רואה בצ'אט. כן, אז כמו שאמרתי, סימולציות לרעיונות עבודה, סימולציות, פרסטון הוא סוג של סימולציה להצגת פרויקטים בעצם, כל מצב שאנחנו רוצים לתת לאנשים להתאמן עליו, כמובן שזה אפשרי, זה גם, זה משהו מאוד מאוד נפוץ. אני רק אומר שאני שם בלינק, בצ'אט, לינק שאתם יכולים לדבר בעצמכם עם פרסטון לנסות אותו, יש לו לא רק את הדברים, את מה שראיתם, אלא גם תרגילי הגייה ומבחן בגיאוגרפיה ותרגיל גרמר, אז אתם מוזמנים לנסות, אני גם שים את הפרטים בלינקדין, גם של יקיר, גם שלי, וכמובן אתם מוזמנים לנסות, לבנות, לקבל פידבק וכדומה. יש כאן עוד שאלה אחת שנשאלה בצ'אט לגבי דור העתיד, מורים מתכננים במקביל למערכי שיעור את הדמויות, זאת הכוונה, יקיר? בסוף אנחנו רואים את זה כן, כמין פעילות נוספת שאפשר לעשות כחלק ממערך שיעור, התוכן הרי כבר קיים, למורים יש את התוכן, זה רק עניין של להנגיש אותו בצורה קצת אחרת. זה... מי ששואל על ההקלטה, אז נקבל הקלטה. אנחנו מקליטים את האירוע, ואנחנו נערוך אותו ונעלה אותו לאתר ונפיץ לכולם. אז מי ששאל את זה גם קודם וגם...